אז הנה, תרשו לנו, אנחנו פותחים עם עורך הדין גיא בוסי. בוקר טוב לך, גיא. בוקר טוב אבי, לך ולמאזינים, מה שלומך? בסדר, ברוך השם, יום יום, ובוקר טוב לך, עורך הדין עידו שיפוני. בוקר אור. טוב, מרעיבים את הילדים של החרדים. היא עוברת חקירת באמת חנה בבלי אצל יולי אדלשטיין הפצמרית. אי אפשר למנות, מה אפשר למנות עכשיו? נגיד, לא נגיד, נציב שירות המדינה. אי אפשר, אתה לא יכול להעביר קלמר משולחן אחד לשולחן נהג לראש ממשלה אי אפשר למנות. מה עושים? מה עושים, עידו? גיא, הנה, המיקרופון שלכם, אני אשתדל בניגוד ל-DNA שלי, שלא להפריע לכם. מפטרים לפני 1.5 שנה. טוב, אתה יודע, זה באמת, עידו, אחלה התחכמות, אחלה הברקה, אבל אתה יודע. לא, בכלל לא. מה אתה אומר, לפטר היום? זה, הרגע, הבוקר, איזו שאלה בכלל? יש פה יועמ"שית שלא רק שלא ממלאת את תפקידה, כל התזת המניעה המשפטית הזו שקיימת פה מאז ימי מנדלבליט, אבל הפכה למילה סופית של היועמ"ש. יועמ"ש לא יכול להשתמש בנשק יום הדין הזה, מניעה משפטית, בשביל לשנות או לבלום או להכניס את הדעות שלו. מניעה משפטית זה שאומרת כזה דבר, והעורך דין של הממשלה אומר לה, את מה שאתם רוצים אי אפשר לעשות באופן חוקי, אין דרך לעשות את זה. זו התשובה של מניעה לא חוקית, מניעה חוקית. וכשהיא אומרת, דעתי שונה, אני חושבת שצריך לעשות אחרת, אתם תעשו אחרת, כי אם לא בג"ץ יגיד לכם לעשות את מה שאני אומרת לעשות. פה השימוש יתר הזה במניעה חוקית, הפך היועמ"ש, בעצם את בג"ץ בסופו של דבר, לממשלה, למילה האחרונה פה. ולפטר אותה, אני אומר, לא עכשיו, לפני 1.5 שנה, אבל עכשיו עדיף מאוחר מלעולם לא, וזה כל יום מחמיר. גיא, איך עושים את זה? אגב, אני מתחבר לכל מילה שעורך הדין עידו שיפוני אומר. אני שואל אותך, גיא, אתה יודע מה, אני יודע שאני אפילו מקשה עליך. איך עושים את זה? טוב, תראה, קודם כל עורך דין שיפוני המבריק, באמת כל עם ישראל צריך להודות על מה שעושה, הבהיר בצורה ברורה גם את הבעיה וגם את הפתרון לעניין הפיטורים. אבל אני רוצה רגע להסתכל ממעוף הציפור על העניין הזה, אבי, עידו ומאזינים. מוסדות המדינה קמו עליה לכלותה. במדינת ישראל מתרחשת כרגע מלחמה. אמנם אין בה יריות, אבל יש בה דברים חמורים ביריות. אלא מאי, כשהצד השני אני מדבר הפקידות והפקידים, מתכוננים לקרב הזה כבר שבערך 15-20 שנה, בפסיקות, בנטילת סמכויות, לאט, והפוליטיקאים באמת החדלי אישים שלנו שותקים. והנה הגענו למצב שאנחנו נעמדים אל מול פני המלחמה, ובצד של הפוליטיקאים אין תחמושת. אבי, צריך לקחת את מה שעידו אמר ולהפוך את זה לחמור יותר. שכל מי שהצביע על המחנה הלאומי יבין שלקול שלו אין משמעות. אתה הולך לקלפי, זה כמו שהלכת וכתבת ברכת יום הולדת. כמו שהלכת לבלומפילד, כן. סליחה אבי, מלבד האירוע עצמו של שלשול הפתק לקלפי, אין לך כלום. מי ששולט במדינת ישראל זה הפקידים, היועצת המשפטית לממשלה היא גדולה מהסולטן הטורקי, גדולה מהחשברוש המלך, על פי האישה כדבר. צריך להבין את הביטוי הזה, יש מניעה משפטית, להרעיב ילדים חרדים. והבעיה היא בסיסית, רק שנייה, אני רוצה לסיים את המשפט. כן. יש כאן בעיה בסיסית. כשההורים שלך וסבא רבא שלי וסבתא רבתא שלך אמרו לשנה הבאה בירושלים הבנויה, הם רצו כאן מדינה יהודית שהיא על המסורת של עם ישראל 2000 שנה, מחר אנחנו נציין 1954 שנה לחורבן הבית. אבל כאשר הצד השני והפקידות מדברים על מדינת ישראל, הם רואים את מדינת כל אזרחיה, שאין בה שום קשר לדת, שום קשר ליהדות, שמבחינתם הם רוצים להיות עם ככל הגויים. ברגע שנבין את זה, וראש הממשלה שלנו יבין את זה, והשרים יבינו, אז יהיה אפשר לצאת לקרב. לא, כרגע אנחנו שומעים, ומי שיוצא לקרב זה עידו. קרב שמה העירייה הראשונה, זו ההחלטה הראשונה, אמורה להיות הפיטורים של היועצת המשפטית לממשלה, ואם אתה אומר לי כן, אני רוצה שתסבירו לי מה המכניזם, איך המכניזם הזה יעבוד, איך אפשר יהיה לממש את הרצון הזה של... בוודאי שזה הפתרון, צריך לכנס שוב את הוועדה שבחרה בזה הנוהל שצריך לעשות. הוועדה כבר, השופט אשר גרוניס, נשיא בית המשפט העליון, לא תגיד אלישבע ברק מבית הדין לעבודה. צריך שוב את הוועדה?
צריך לומר משהו על הוועדה הזו גם. הוועדה הזו היא תוצר של פרשת ברון חברון בזמנו. החוק לא דורש שתהיה כזו ועדה. הוועדה הזו קמה בעקבות ברון חברון, ומאז בעצם חצי, אפילו 3/4, הופקע מינוי היועמ"ש מידי הממשלה, ובעצם החוק לא דורש. החוק הממשלה יכולה להתכנס היום, להחליט שהיא מבטלת את אותה החלטת ממשלה שמקימה את הוועדה הזו, ולקחת את זה חזרה לידיים. עכשיו, אני לא נגד ועדה, אני לא נגד זה שתהיה ועדה, אני נגד זה שלא הממשלה תקבע מי יהיה היועץ המשפטי של הממשלה. רגע, אני נגד הוועדה. עידו, אתה יודע שאת היועץ המשפטי לכנסת בוחרת ועדה בראשות שופט העליון. אנחנו השתגענו. אתה יודע שבדירקטוריונים של בנקים, וזאת הסיבה היחידה שכל הבנקים תמכו במתנגדי הרפורמה, בוחר אותה ועדה בראשות שופט העליון. אנחנו השתגענו. סליחה, או שופט מחוזי או שופט עליון. אנחנו השתגענו. קודם כל כן. יש פה אנשים שהם דברים להקים ועדות חקירה בראשות שופט. כן, מה שהבאת על ברון חברון זה הדוגמה, שפוליטיקאים פחדנים, חדלי אישים, פחדו להכריע. אני פשוט משתגע, אנחנו בוחרים בהם, ואז תראה מה קורה. אבי, זה בלתי מתקבל על הדעת, מרעיבים כאן יהודים בשם המלחמה, ילדים יהודים בשם המלחמה ביהדות, מכניסים כאן לכלא, תחשוב על המשפט שלה. אני מגנה על חיילי צה"ל, אני שמדליפה סרטון, שחושפת את הפנים שלהם. די, נו, אי אפשר, זה בלתי מתקבל על הדעת. אני יודע שאתם לא תאהבו את האמירה הזאת שלי, כי זה מתאים לי ולא לכם. היא הפנים המכוערות של מדינת ישראל. תראה, אבי, צריך להודות שהיא מאמינה באמונה שלמה דמשהו. נו באמת, גיא, נו באמת. איך היא יכולה להאמין בהרעבת ילדי ישראל? תגיד לי. היא יכולה להאמין בזה? אני חושב שהיא באמת מאמינה בזה.